השבוע בסדר חברתי. הפרדה באוטובוסים, מי באמת צריך לפחד? אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. יהודים מדרום אפריקה מתנצלים על תרומתם למחיקת כפר פלסטיני. We, your children from the South African diaspora came to this place, this village of Lobia, to confess a sin which was done inadvertently by us. רסטורציה של צדק, ציורי קיר חושפים היסטוריה מודחקת. מצאנו די במקרה בקיר האחרון שעוד נותר עם טיח וצבע, שתי כתובות נדירות ש... מהר מאוד הבנו שזה בעצם פרסומות לתפוזים. חרם על ישראל בפיפה, הקרן החדשה פספסה את השער. קריאה לפעולות בסופש, צעדת השרמוטות ויום הולדת לכיבוש. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ההפרדה בין יהודים לערבים באוטובוסים הייתה בכותרות בשבוע האחרון, תוך מתן כל לחששותיהם של היהודים מנסיעה משותפת. אך האם רק היהודים הם אלו שצריכים לחשוש? הנה הצצה לנסיעה באוטובוס אגד מתל אביב לירושלים. זכותי שאף אחד לא יתפוס אותי שלי. אם שוטר בא לבוא עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אין לך רישיון, אז זה דברים אישיים, אני לא מוותרת לאף אחד שיבדוק. אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. חשוד מטבחת שלי, זה מה שמחשיד אותך? אז תראה, אז אתה חושב, תראה. זה לא משהו אישי, זה דבר חשוד. זה מאוד מעליב. אני אזרחית פה, כמוך, זה שמדיר על המוח, אני לגמרי לא. בתחילת החודש התקיים אירוע שבמציאות אחרת, מתוקנת יותר, היה יכול לפתוח את כותרות החדשות. יהודים מדרום אפריקה התנצלו בפני פלסטינים על תרומתם למחיקת כפרם. וזה הסיפור. הקרן הקיימת לישראל גייסה לאורך השנים תרומות מיהודים ברחבי העולם כדי לממן נטיעת עצים ויערות לא פעם על חורבותיהם של כפרים פלסטינים. אחד היערות הללו הוא יער לוי, הסמוך לצומת גולני, שהוקם על חורבות הכפר הפלסטיני לוביה. בתחילת החודש הגיעה לישראל משלחת המייצגת 200 יהודים מדרום אפריקה להתנצל בפני עקורי לוביה על חלקם בהקמת היער. We are now in the neighborhood of the family called Samalot, Samalot, and all the stones around you, as we said before, are destroyed houses, and we are on our way to the top of the village when the mosque and the school and the other neighborhoods were located. We erected this sign of the mosque. Probably the mosque of the village was located here till 1948 and was destroyed. Lubia was the last village to resist the occupation at that time, but in the end of the day, the Lubians, as their Palestinian brothers, had been forced to leave this place. Since the Nakba started in 1948, the Palestinians had been displaced outside of their homeland to the diaspora, and they are still living and suffering in the refugee camps. They are living far away from their homeland and far away from their relatives and families. This event is a result of a long-term a process started 5 years ago. It was a meeting between displaced Lubians with a group from South Africa visiting the village after they found out that this forest called South Africa Forest, and they produced a film called The Village Under the Forest. Members of the group Stop the JNF South Africa realized that they were partners in planting this forest on the site of the village. This village of Lubia was a place of life, dwellings of families, planted trees, water wells, and houses of prayer. We, your children from the South African diaspora, came to this place, this village of Lubia, to confess a sin which was done inadvertently by us.
This is the forest that we planted, whether we like it or not, whether we knew it or not. The money that we donated to the JNF bought the seeds that grew into these trees that cover your houses, your wells, and your sacred places. What we thought to be an offering of goodwill was turned into theft and raid, assisting in the destruction of this village. This inequity was done by us in our names. We are handing over pledges signed by scores of other Jewish South Africans, at least 200 other Jewish South Africans who, like us, wish to commemorate, acknowledge, and make symbolic reparation to the people of Lubia and their descendants. As a Jewish South African, I wish to declare that whether as a child or as an adult, I have made a donation to the Jewish National Fund. Such a contribution was made prior to my understanding the true and hidden role that the JNF has played in Israel-Palestine. אני מוכן לקבל התנצלות מכל מי שחושב את עצמו שהוא היה גורם ויש לו השפעה על מה שקרה ומה שהוא יכול להשפיע או לעשות פתרון שייתן לי את זכויותיי על האדמות שלי שאני השארתי, ההורים שלי השאירו לפני 67 שנים. ועדיין עם ההווה וההיסטוריה שמאחוריו. מי לא שמע על תפוזי ג'פה, תפוחי הזהב מארץ ישראל, הידועים ברחבי העולם במתיקותם, מיטב העבודה הציונית. לאחרונה, בבניין לשימור ביפו, שנבנה ב-1850, התגלו כתובות קיר נדירות החושפות נדבך נוסף בהיסטוריה של יפו. תחת שבע שכבות צבע, התגלו לוגויים של חברת תפוזים ערבית של משפחת חג'אג' שפעלה ביפו בשנות ה-30. מצאנו די במקרה בקיר האחרון שעוד נותר עם טיח וצבע, שתי כתובות נדירות שמהר מאוד הבנו שזה בעצם פרסומות לתפוזים שהיו מצוירים על ארגזי תפוזים, ומישהו שעבד כאן פשוט צייר אותם על הקיר. במהלך עבודות השימור, אותרה קלר חג'אג' נכדתו של בעל חברת פרי האדר. החודש הגיע לבית בו נמצאו הכתובות. קלר התרגשה לגלות פרק נעלם בהיסטוריה של משפחתה. סייד חג'אג' is my grandfather's name. I always knew him as סייד. And this is his sister יוסרה. Mahmoud, I always thought was his father, but may have been his brother. And this is the logo, I guess, of their orange business. And it's something that, I mean, literally, I've never seen before. It's really amazing to see it. סיפור המעניין פה הוא שאנחנו מכירים את כל הפרדסנות היהודית, את חברת פרדס וכל מה שהיה פה בשנות ה-20 וה-30 של ייצוא פרי אדר מארץ ישראל לאירופה בעיקר. כמה זה הכניס פרנסה, תפוזי ג'פה היו מפורסמים בכל העולם, ומעט יודעים על הפרדסנות הערבית שהייתה במקביל. באמצעות הגילוי הזה אנחנו מתחילים להיחשף בעצם לפרדסנות הערבית שהייתה בעצם הראשונה פה. עד כמה מדינה תפוזי ג'פה היו משותפים ליהודים ולערבים ונוכסו לא אחת לשיווק הציונות. עם קום המדינה, במסגרת הנקבה, נושלו הערבים מעסקי התפוזים, וככל הנראה, זו הסיבה שמשפחת חג'אג' ירדה מנכסיה ונאלצה להגר ללונדון. My father was born in early 1940s, and he stayed here through the siege of Jaffa, through the war in 48, and they, although many of their friends left, by that stage they didn't have the money anymore to live here, and they were priced out, they sold and they left. ליגת הכדורגל הסתיימה, אליפות המדינה שוב בידי מכבי תל אביב, אך מסתמן חשש שהכדורגל הישראלי יישאר בגבולות הארץ בלבד. בסוף השבוע התכנסו בשוויץ, במסגרת הקונגרס השנתי של פיפה, מעל 200 נציגים של התאחדויות כדורגל מרחבי העולם. על הפרק, החלטה להשעות את ישראל מהארגון, או להטיל עליה סנקציות בעקבות תלונות חוזרות ונשנות של התאחדות הכדורגל הפלסטינית. ברשימת התלונות, התעמרות בשחקנים ובשופטים, מעצרים במהלך משחק, הגבלות תנועה וצירוף קבוצות מהתנחלויות להתאחדות הישראלית.
החרמת ישראל בפיפ"א תהווה עליית מדרגה ביחס להחרמות של אומנים בינלאומיים. ניתן ללמוד זאת ממאמצי הנגד של משרד החוץ, של שגרירויות ישראל בעולם, ואף של נתניהו, שנפגש בשבוע שעבר עם נשיא פיפ"א כדי להשפיע על ההחלטה. גם רחל ליאל, מנכ"לית הקרן החדשה לישראל, פנתה לנשיא פיפ"א בבקשה כי לא ישעה את ישראל מהמשחקים. מאמציהם של ארגוני זכויות האדם ושל הקרן החדשה להעלות את סבלם של הפלסטינים למודעות ציבורית שתוביל לשינוי, לא צלחה במיוחד בעשרות השנים האחרונות. מנגד, התפנית שעשו הפלסטינים כדי לזכות בתשומת לב הישראליים, מנטישת פיגועי הטרור ללחץ בזירה הבינלאומית, ראויה להערכה. על כן תמוהה התערבות הקרן החדשה בניסיונה לחבל במהלך הפלסטיני רגע לפני שאחרונים מצליחים באופן לא אלים להגיע כמעט לכל בית בישראל. ייתכן שמכתבה של מנכ"לית הקרן, שפורסם במקור בעברית ואינו מופיע בדף הפייסבוק ובאתר הקרן באנגלית, פונה בעיקר לציבור הישראלי במהלך שנועד להתקרב אליו. ולפני סיום, קריאה לפעולות. ביום שישי הקרוב תתקיים בירושלים צעדת השרמוטות במחאה נגד התפיסה הרווחת שנשים המתלבשות או מתנהגות בצורה מינית מביאות על עצמן אונס ואלימות מינית. בנוסף, ביום שבת תתקיים בירושלים ההפגנה המרכזית לציון 48 שנים לכיבוש בשטחי 67 ולקריאה לסיומו. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה. קבוצות מיעוט כגון אתיופים, בדואים או דרוזים מנסים להשתלב בחברה דרך השירות הצבאי. אך מסתבר שההדרה בחברה שלנו חזקה יותר אפילו מהאתוס הצבאי. על הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית בכתבה הבאה. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס קור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית. חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. נהג, קח פיקוד, אתה אחראי על הקבוצה. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל, השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדבר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית. אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לכת חדם על עדיד משבב נאזם חנון תשניד לשבר, פעלה מה זה חסל? תמיס في جميع المجالات, طران أفقر القرى, صدرت أراضينا, لا يوجد خرائط هيكلية, لا يوجد مناطق صناعية. نسبة خريجي الجامعات من قرانا من أدنى النسب في المنطقة. نسبة البطالة في قرانا من أعلى النسب. لقد أبعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. יש קולות בקרב יצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה, שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא? למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך, לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת, ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר הם חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, ראה המקרה של, של התיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה?
הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח, שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי, פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שמשרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפי הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בכירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה. אכן הצבא מהווה קרש קפיצה. השאלה רק למי. לרגל יום כדור הארץ שחל השבוע, הנה זווית נוספת למה שנראה לנו ירוק וסביבתי. תחנת כוח מבוססת גז. נדמה שיש פריחה של תחנות כאלו בזמן האחרון. מי מקדם אותן ומי בעצם היה רוצה לגור ליד אחת כזו? על כך בכתבה המרכזית. חורף 2008 בחוף פלמחים היה גשום וקר. גדרות מתכת שצצו בניון תחמו את האתר שבו עמדו לצקת כפר נופש לרווחת העשירון העליון. באוהל סחוף רוחות התמקמה זדי לוצינג, ילדה בת 17. היא לא תיתן שיהרסו לה את החוף. קשה להניח שהיזמים המקושרים הדירו שינה מעיניהם גם כשהוקם מטה המאבק להצלת חוף פלמחים. חורף 2014, הגן הלאומי בפלמחים, חורשת הצנחנים. גשם לא היה כאן השנה, אבל בפארק התעשיות הסמוך, יזמים זריזים מטפחים את מה שנתפס בעיני רוחי כפטריה רעילה בדמות תחנת כוח שעלולה להרוס כאן את הכל. לא רק אני, תושב המקום, חרד לעתיד הבית והשמורה. גם אורן יגנה, מהעיר הסמוכה, חושש. קבענו להיפגש מתחת לגשר בכניסה לשמורה. לא ידענו כמובן מה עומד להיחשף לנגד עינינו כבר בדקה הראשונה. ברגע שהגענו לנחל ראינו בעצם איזשהו גוף נופל לתוך המים, ואז התחלנו בציפור שפגע בקו מתח מעלינו ופשוט צנחה למים. תחנות כוח מונעות בגז הן כנראה האלדורדו החדש של היזמים. הם צצות בכל מקום. גם כאן בכפר מנחם גילו לחרדתם תושבי הרחבה שבחלום על בית פרטי צמוד קרקע בין נוף פסטורלי ושקט מסתתרות כמה ארובות מהשנות, ואין בידם דבר שיכול למנוע זאת. הובא לידיעתנו שיזם פרטי עומד להקים כאן תחנת כוח מופעלת גז עם גיבוי של סולר. זה פחות או יותר בגודל של תחנת רידינג. אנחנו נגד. נגד הקמת התחנה? נגד, בוודאי. מצוין, נגד. אנחנו מארגנים מאבק, יש לנו כאן דפי החתמה. התחנה עומדת לקום קרוב מאוד לבתי מגורים. השמורה הירוקה היפה הזו שמהווה את אחת הריאות הירוקות האחרונות שנותרו פה באזור המרכז. תודה. תצליחו. תודה רבה.
באביב 2008 החוף בפלמחים כבר רמה אדם. פסטיבל ניו אייג' כמיטב המסורת. גם אם התקשיתי להאמין שזה מה שיעצור את הדחפורים והבטון, יכולתי בינתיים ליהנות מהנוף האנושי, מוזיקה טובה ומעשן המתוק שבאוויר. חשוב לציין שתחנות כוח המונעות בגז הן טובות יותר לסביבה. הן פולטות פחות מזהמים וגזי חממה מתחנות פחמיות, משך הקמתן מהיר וזול יחסית, והן נחשבות למתקדמות מסוגם בשוק האנרגיה. אבל עדיין, אף אחד לא רוצה לקום בבוקר ולגלות שתחנת כוח עומדת לקום בחצר האחורית שלו, מתקדמת וירוקה ככל שתהיה. הטענה הזאת שהתחנה הירוקה היא במונחים גלובליים ולא במונחי מיקרוסביבה, ועבור הסביבה הקרובה כאן, שזאת שמורת טבע, זה יהיה אסון אקולוגי בעצם. יש פה דגים שבעצם נודדים מהים, זה דג שנקרא בורי, וזה דג שבעצם הוא חייב את השפח של הנחל בשביל להתרבות. ברגע שמשנים פה את הטמפרטורה, מספיק מעלה אחת או שתיים, כבר הבית גידול הזה לא יהיה מתאים בשבילו. בגלל הדברים האלה אנחנו באים למנוע את התחנת כוח שעתידה לקום פה. אמנם הקורמואן המת לא הקריב את נוצותיו הבוקות על קידוש השם, אבל הוא בהחלט סיפק לנו המחשה אכזרית וכואבת לסכנות הכרוכות ביער של מתח גבוה העומד להימתח מעל השמורה. כל פגיעה הכי קטנה בצינור של גז יכולה לשחרר כמויות כאלה של גז לאוויר, כאשר ברדיוס של קילומטר וחצי סביב אותה נקודת פגיעה יכול להתפשט ענן שיכול להיות דליק, וכל הצטה של סיגריה, טלפון יכולה לגרום לפיצוץ אדיר כאן בכל האזור. ועל כן ברוב העולם המערבי לא ממקמים תחנות כוח, בטח ובטח לא סמוך ליישובים. תושבי המועצה האזורית באר טוביה וקריית מלאכי נאבקים כבר 7 שנים נגד הכוונה להקים תחנת כוח בין מפעלי הדשן והכימיקלים הנפיצים שבשטחם. בניגוד לכל סבירות תכנונית וההתנגדות של כל הרשויות הנוגעות בדבר, הוועדה לתשתיות לאומיות מאשרת את הקמת תחנת הכוח במקום, באזור שנחשב לאחד מהמסוכנים בארץ, וזה עוד לפני הקסאמים שנופלים פה מדי פעם, או הסכנה שטומנת בחובה תחנת כוח מונעת בגז. האינטרס הציבורי פשוט נרמס פה ביד גסה לטובת אינטרס של גורמים פרטיים, בעלי און וקשרים בשלטון. זה הסוף פסוק של כל הסיפור הזה. זאת ידי לוסטיג, שאמרתי לכם, ילדה בת 17, היא התחילה את המאבק, אני ועוד מספר אנשים אחרי יומיים שהתחילה אנחנו הצטרפנו אליה. זה מאבק שנמשך קרוב ל3 שנים, שרק לפני מספר שבועות קיבלנו בעצם את החותמת הסופית שניצחנו את המאבק ולא הקימו פה כפר נופש. דוח מבקר המדינה מ-2012 קבע בצורה חד משמעית שניתן היתר כבר לדי תחנות כוח פרטיות מופעלות גז. זה הולך לעלות לצרכן הישראלי מיליארדים כל שנה. מבקר המדינה צפה את זה ב4-6 מיליארד שקל בשנה. העוף הזה קומורן, הם ברגע שהם מכירים את הבן בת זוג, הם נשארים כזוג כל החיים. במקרה אנחנו רואים פה את הבת זוג שלו שיושבת על החוף ממול על החוף החולי. הקורמורן כמשל, מי שלא הבינה את הנמשל, עומדת עכשיו עבודה ומיותמת על הגדה השנייה של הנחל, מבלי לדעת לאן לפנות. כשפרסמה חברת IES הודעה לברוסה על כוונתה לבנות תחנת כוח בפלמחים, זינקמנה יותר ב-200%. אנחנו מדברים פה על רווח של משהו כמו 80 מיליון שקל בשנה, פחות או יותר, מהנתונים שיש בידינו. פשוט בוננזה ליזם דבר כזה. מבחינת המדינה שנותנת לו את כל ההטבות ואת כל העלויות הנוספות, אז אין רווח יותר טוב מזה ליזם. אם בחורף השחון הזה צטה תחנת כוח אחת בפלמחים, אז באביב הנצה תחנת כוח גדולה כפליים במושב השחון נטעים. מי הולך להרוויח כאן בגדול? התשובה אני מניח די ברורה, אבל גם די ברור מי הם המפסידים. צרכן החשמל הקטן כנראה שלם יותר, אבל מנגד יהיה לנו הרבה יותר אור לראות איפה עמד פעם עץ ולאן נעלמו הפשוש והתנשמת. כפי שנאמר בכתבה, דוח מבקר המדינה מ-2012 הצביע על האינפלציה בתחנות כוח מבוססות גז ועל הסכנה שבכך.